זהו השם. הוא החי שלו! סבבה בנט, הוא אנשים! היום, קום. תודה, אתה יכול לצאת, נגמר. סבבה בנט! עוד פינה מטריפה יוצאת לדרך! ספר לצופים, וודי, מה יהיה כאן היום? משה פדיה יהיה כאן היום ויענה על השאלות שאתם שולחים לנו לאתר. סבבה בנט, co.il. הופה, שאלה! שואלת אותנו בר, כמה מרובעים יש על הצו של הגב של הצו? יכול להיות שהיא לא מדברת ככה במציאות. דווקא נראה לי שבמציאות היא מדברת בול ככה. בול ככה, כן. אוקיי, אז שימי לב בר, מיד משה יענה לך כמה מרובעים יש על הגב של הצו. משה פדיה! משה פדיה! משה פדיה! משה, מה זה? סליחה תקלה. שלום, הגעתם למשה פדיה. אין באפשרותי לענות כרגע על שאלות. אתם מוזמנים להשאיר הודעה אחרי השחיז. שחיז! רגע, רגע, משה, מה העניינים? אנחנו... שחיז, אני חולה, יש לי חום וחררה, למרות שחררה היה לי גם כן מקודם. טוב, הלכת לרופא? הלכתי, לווטרינר, זה הספיק לי. אין מענה על שאלות היום וזהו. אבל יש ממש עומס באתר, יש מלא שאלות. עומס, אז אתה יודע מה, פעם אחת אתם תענו על שאלות במקומי, מה קרה? במצבי החולני, אני עוד עלול להטעות את הצופים. אני צריך עם חום וחררה להתחיל לחשב חשבובים, קצת התחשבבות. בסדר, שנייה, מה אתה אומר? לא יודע, אין לי מושג. אם מרשה לי להציע הצעה, אתם יכולים להגיע לכאן ולענות על השאלות במקומי? אנחנו? מה אתה אומר? לא יודע, מה אתה אומר? אני, מה אתה אומר? מה אתה אומר? נו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה אתה אומר? נו, כולם יודעים שבסוף תבואו לכאן וטענו על השאלות, זה שקוף. טוב, שאין ברירה, אין ברירה. טוב, אז בר, לגבי כמה ריבועים יש לצו על הגב? זה פשוט... תלוי לאיזה צו סופרים. עוד שאלה שהגיעה אלינו, שואל אותנו, עדי, מה קורה בירושלים? נראה לי שסבבה בנט שם. עוד שאלה, שאלה מאשדוד עכשיו. מי יותר מהיר, אריה או נמר? אני חייב לקטוע אותך ואני קוטע אותך. יש כאן שאלה. כן. איפה נמצאת מרוקו? אני לא מאמין, אבל... מאיפה נביא עכשיו את כל התשובות? אני לא יודע, אז מודה קשה. העבודה הזאת, יש פה עוד שאלה ועוד שאלה. יאללה, יאללה, חפרתם. שקט, תנו לראות את המשחק. משה. יאללה, אני נדע, דווקא נוחה הזולה שלכם. תגידו, אין לכם גרעינה, בטיח, בפריזר? מה זה, אני פצח שקיות. אתה לא חולה? חולה על כדורגל, לא מפסיד מונדיאל בשביל כלום. משה, זה לא בסדר. ממש לא בסדר, אנחנו עושים פה את העבודה שלך. באמת, ואתה... שעה. בזולה? כן, מה, איך... יאללה מרדונה, בזכרו, מאמן ארגנטינה אמר לי סוורס ורסה, יאללה מרדונה, ארגנטינה, יאללה, תן תן